אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן ירין, והיום זה חשיפת המגדר של התינוק שלי ובן. אז אינטרו ומתחילים. אז, אוקיי, אז מה שאמור להיות בתכנונים כאן, אוקיי, אם היה לי נשק, אין לי נשק רגע, אז הנה זה בא. אוקיי. זה בן! הבנתם, אה? בן? אה? אז כן, זה הולך להיות בן. אוקיי, אז חבר'ה, זה בן. אז אנחנו עכשיו עוברים לרכב. אחר, אוקיי, אז חשפנו לכם את המגדר. בן, עלה. לא, מאחוריי. עכשיו איפה ניפגש? איפה ניפגש? אוקיי, אז איפה אנחנו נפגשים? איפה אנחנו נפגשים? אוקיי, של שרפה. אוקיי. מרענן. מוזיקת קאנטרי! מתה לבנג'ו. אל תהרוג אותו, אני מתה לבנג'ו. אוקיי, אני מתייח סלפ. אוקיי. טוב, היה נעים להיות איתכם, להסתחבק איתכם. עכשיו הגיע הזמן שנחזור לרכב. כן, אז נעשה לכם סיור בבית של לילי ובן. אוקיי, אז איפה... טוב, עכשיו ברור במה... איך אעשה את זה? מה? אוקיי, זה הבית, פה זאת הכניסה. יש כאן מיטה, בסלון יש כאן קיור, אתם רואים שיש כאן מטבח וספה ושולחן, איפה אין טלוויזיה, לא יודע למה. מה זה היה לי אל... אז יש פה די-ג'יי, שמו של די-ג'יי, יש פה כאן מנגל, ופה יש מחשב, כן, הוא לא רק משרד, אולי גם לגיימינג קצת. עוד חדר שינה, מרפסת, פה יש מרפסת. אוקיי, יש לנו כאן שולחן, יש לנו כאן בר, ספה, ועם ספה כאן יש לשבת, ותמונה, לא יודע מה התמונה הזאת עושה. מה? שנייה, רק שנייה, אנחנו מראים להם את הבית, אוקיי. אז פה... זה שתי ספות ושולחן, ואם יורדים למטה יש עוד, יש את הצד התחתון, אתם רואים שיש כאן החדר שינה שלהם, וכאן זה חדר האמבטיה, וזה זוהר, זה פשוט זה מסנבר טיפה. אנחנו כבר באים. אוקיי, שאל, אתה ובן תלכו להרים אותם ואני אראה להם את הבית, סבבה? נכון, החלק האחרון, אוקיי, אוקיי. ופה זה החדר כביסה, חדר שינה, ארון. וגם נוף לים. וגם פינה לשבת. אולי כאן כדי שנתחיל דייט פה. האמת היא נכון, כן. אז אוקיי, עכשיו בוא נלך להרים אותם.
אוקיי. ואנחנו בריפט. אחבר בנגה. אוקיי, אוקיי. אוקיי, מה אני נוחת על האופטלום שאני לא מצליח לנוחת על העמוד. אז אני עכשיו הולך לקחת לי את הקארד. אני מקווה מאוד שאני אספיק לקארד. או, או לא, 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 לא. אני כבר שהוא לא ראה אותי, אני כבר שהוא לא ראה אותי. לא, לא ראה אותי, הוא ראה אותי, הוא ראה אותי! לא. אז חבר, הראינו לכם את הג'נדר ריביל. ועכשיו, ועכשיו, או, הבוס. לא, אני לא הולך לתס... לא! לא עוד פעם! החיכוש שלי! החיכוש שלי הרג אותי. ראיתם את זה כאן בסרטון. החיכוש שלי הרג אותי. הרג אותי. הרג אותי. אז כן, אני מתתי עוד פעם. ועוד החיכוש שלי! ועכשיו שי בדרך להחיות אותנו. טוב, רגע, לא, רגע. ונועם, נועם מת ליד ריבוט ון, לא! לא! אז מצטער שלא הבאנו אין. וכן, ראיתם סיור בבית ואת החשיפת מגדר. ואם נהנתם, תגיבו בלייק, תרשמו לערוץ, ונתראה בסרטון הבא על הבית. חוזר מהלימודים, לוקח את הנינטנדו, מדליק את המחשב שבחדר, PS5 עם שלט,